היומיומי המטורף, אני מתבוננת רגע על עצמי, על חיי. הזוגיות כבר לא אותו דבר, העבודה שגרתית ועמוסה. אני רואה לנגד עיניי רק מטלות, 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 ילדים, חוגים, הסעות, בישולים, לילות לבנים, עבודה, מה לא? אני רוצה לעשות משהו עם החיים שלי, איזשהו שינוי לטובה, משהו חדש, מרענן, מפתיע, משהו עבורי, סוף סוף עבורי. אבל אני מרגישה נטולת אנרגיה, חסרת מוטיבציה, חוששת ממה שיגידו, פוחדת לעשות שינוי. ואני בקיפאון, לא זזה, נשארת עם אותן תחושות. מוכר לכם? שנים הרגשתי כך, אבל תמיד הסתקרנתי לדעת מה ההבדל שעושה את ההבדל. מדוע יש אנשים שמצליחים ואחרים לא? איך זה שיש אנשים חדורי מוטיבציה לעשייה ואחרים לא? חלקם שופעים בקריזמה ואחרים לא. חלקם מאושרים ואחרים לא. כנערה חשבתי שככה זה, אולי זו מתת תל, ישנם כאלה שחנן אותם האל ואחרים לא. אבל משהו בתוכי לא הסתפק בתשובה הזו. ידעתי שאפשר גם אחרת. אפשר ללמוד להצליח בחיים. אפשר לשנות את דפוסי החשיבה שלנו. אפשר באמת לעשות שינויים בחיינו. בשנים האחרונות עשיתי שינויים משמעותיים בחיי, והבנתי שכל אחד רשאי ויכול לחיות חיים מספקים ומאושרים. אפשר לעשות את זה בעזרת תקשורת עם תת המודע. אפשר לתכנת את תת המודע להצלחות. זה עובד. ניתן לשנות תבניות, דפוסי התנהגות, הרגלים קודמים, לשפר את התקשורת הבין-אישית, וכך להפוך את איכות החיים לפשוט טובה יותר. כי לא משנה מה אתם חושבים שאתם. אתם תמיד הרבה יותר טובים מזה. זה הזמן שלכם. השינוי מתחיל עכשיו. וכצעד ראשון, אני מזמינה אתכם לקבל ממני מתנה. השאירו את השם ואת המייל שלכם, וקבלו ממני קליפ עם מסרים עוצמתיים וטיפים אישיים ממני אליכם.